לא מבקשים מישהו שיזיז הרים ולא רוצים פה עוד איזה בעל חלומות. תכלס, חזון לא יהפוך את כולנו עשירים וגם לא יביא שלום וסוף למלחמות. ואת האמת, אנחנו, האנשים האמיתיים של הגוש, דווקא מחפשים את איכות החיים והרוגע ולא את הריגוש. רוצים מישהו שחי את השטח, מבין ומכיל. בוא נעשה אחלה חרוז למשה סביב. רוצים דוגמאות? בבקשה, יש לי מלא. הבן אדם היה סמנכ"ל של כל רשת עלה. רגישות והבנה זה נחמד, אבל אצלי אין שם. אני יודע שלרשות המועצה צריך מישהו שיביא איתו קבלות. מישהו שבא לתפקיד, מבין ומוכן, ומי מתאים יותר ממי שכיהן פה כמה וכמה שנים כסגן. נכון, לחלום בהקיץ זה נחמד, ותמיד צריך להשאיר מקום לדמיון. אבל חכמנו הם אלה שאמרו ראשונים, אין חכם כבעל מסר. אז ב-30 לחודש הולכים כולם לקלפיות, בלי לחשוב פעמיים או שלוש, מצביעים למי שהגוש אצלו גם בלב, אבל גם בראש.